אני עדיין בהלם מהרעיון הקודם, אני מנסה להתאושש. מה את רוצה מחייו של המסכן הזה? פשוט מעורר חמלה. אדם מעורר חמלה, היא מפלגה מעוררת חמלה. את מבקשת ממנו שיבין את היום שאחרי? הם עוד לא הצליחו להבין את היום שלפני. הם עוד לא מבינים מה הם גרמו למדינת ישראל. נתניהו הרבה יותר טוב מהם. כי נתניהו יודע שהוא נאבק על חייו, שתפקידו הוא תפקיד האיש הרע. הם משתפי פעולה עם אדם שמשחית את המדינה. הוא ואמיר פרץ ואיציק שמולי ובני גנץ וגבי אשכנזי. החבורה הזו היא שמפרקת את מדינת ישראל, לא בנימין נתניהו. הם קמו מסיבה אחת ויחידה, להיות אלטרנטיבה שלטונית, והוא מדקלם את המסרים של נתניהו, ויש מילה אחת שהוא לא אומר, היא תשרוף לו את הלשון. מה הוא לא אומר? איזה מילה? נתניהו. הוא לא יודע, היא תשרוף לו את הלשון, הוא פוחד פחד מוות. הבן אדם רוצה כבר שהרעיון איתך ייגמר, איך הוא יגיע הביתה בשלום, מסכן. את מבקשת שהסקופה תראה עמוד שדרה? הם הסקופה. אני, אתה יודע, אני מנסה להבין, הרי זה לא יכול להיות, הרי הוא דיבר על, אנחנו מנסים לעצור את הנסיעה הזאת, שהולכת להידרדר לתהום, כשהם על האוטובוס הזה שמידרדר לתהום. לא, הם נותנים לו תאוצה לאוטו הזה, כי בלעדיהם לא היה האוטו הזה. האוטו הזה זה בזכותם. אני בדיוק מנסה להבין, הרי הם כולם... אני מנסה לשאול את כולם את אותה שאלה, האם אין לכם בידכם? והייתה אלטרנטיבה, והוא משקר שהאלטרנטיבה הייתה ממשלה של נתניהו בלעדיהם. לא נכון. הייתה אלטרנטיבה. הייתה אלטרנטיבה להוציא את נתניהו מהמשחק. בדיוק כשהחרב הפוליטית והמשפטית הייתה על צווארו, הם חילצו אותו. הם יכלו להעביר חוק שנאשם בפלילים, לא יכול להתמודד לראשות הממשלה, והם לא עשו את זה. הם מעדיפים להיות אסקופה, הם מעדיפים להיות סחבות. נתניהו לא רואה אותנו ממטר, אותו הוא לא רואה ממילימטר. מי זה בכלל? אני מנסה להבין מה עובר לנתניהו כרגע בראש, כשהוא בעצם קיבל החלטה למנוע את ההפגנות בבלפור, כאילו שיהיה לו קצת שקט על הראש, ובעצם מקבל, איך אומרים, בהפוך על הפוך, בכל המדינה הפגנות, כותרות בכל מקום אפשרי, אלימות משטרתית, אתה מחייך את החיוך שלך שאומר לי, מה אתה רוצה? אני חולק עלייך. שחק לו... את יודעת. שחק לו לידיים. יש את הסיפור על העשיר שהכניס דגי פירניה, טורפים, לתוך בריכה עם דגי זהב. אמרו לו, אתה השתגעת, מה אתה עושה? הם יטרפו אותם, הוא אמר, מי אמר שאני אוהב דגי זהב? מי אמר שהוא אוהב דגי זהב? מי אמר שהוא אוהב דמוקרטיה? עכשיו את רואה את האלפים בעצמתים. הוא רואה שיש לו שקט בבית. לא ולמשפחתו יש שקט, אין יותר 10,000, 20,000, 30,000 בבלפור, אין כלום, יש כמה עשרות, אז שהחבר'ה מפוזרים, הם לא מציקים לו. מצידו שיפגינו בתל אביב ובעכו ובבאר שבע ובאילת, מבחינתו זה טוב. עכשיו, זה טוב פעמיים. קודם כל יש שקט ליד הבית, לא ולמשפחתו. דבר שני, דיקטטורות לא צומחות בין לילה, לוסי. זה לא שפתאום סוגרים את הדמוקרטיה וממחר יש דיקטטורה, זה לא עובד ככה, יש שלבים. וכאן הוא הולך עוד שלב אחד, ומה שקרה אתמול בלילה זה עוד שלב, היו כבר 20 שלבים קודם. קודם כל יוצרים כאוס. כאוס יוצר צורך במנהיג חזק, במנהיג שישלוט. נתניהו נתפס בתודעה, גם של הביביסטים, שאת רואה שהם התחילו לצאת בתקופה האחרונה, לפני כן הם לא יצאו מהבית. יש כאן כמיהה למנהיג חזק, שיעשה סדר, שיעשה סדר עם הקורונה, הוא נתן הוראה דרך אגב למצוא חיסון. נתניהו נתן הוראה למצוא חיסון לקורונה. יש כמיהה למנהיג שיעשה סדר במדינה. הכאוס עוזר לו ביצירת דיקטטורה. הדמוקרטיה מצטמצמת פה. המשטרה לא קיבלה שום הוראה להכות את המפגינים. אני אגיד לך למה היא הכתה אותם? זה רוח המפקד. שאת רואה את המפקד, שאת רואה את הבוס, לוקח שוחד ולוקח מתנות ולא מקיים את החוקים ומצפצף על ההנחיות, אז מה את למדה מזה? שאת רואה את סר מייקל מכלוף זוהר, מה הוא לומד? את שלושת החפים. כבוד, כסף וכוח, זה מה שהוא לומד. המשטרה מקבלת מסר. עשית לו מלא כבוד לסר מייקל מכלוף זוהר. לגמרי. המשטרה, יש כאן מסר, לא צריכים לתת הנחיה. יש כאן רוח המפקד. רוח המפקד היא כזו, ודרך אגב, אם רוח המפקד לא תשתנה, היא תחלחל למערכת המשפט בתוך שנה-שנתיים. איך היא תחלחל למערכת המשפט? כי שופטים שמשחררים נהגים שדורסים יקודמו, ושופטים שמשחררים עצורים שיפגינו בצורה דמוקרטית, לא יקודמו, וככה מעבירים את המסר גם למערכת המשפט. קצין משטרה יודע שכדי להתקדם, הוא צריך להתחנף לבלפור. אחד מראשי המפגינים דיבר משהו על דורון ידיד, שאסור שיהיה מפכ"ל. אמרתי לו, עכשיו קידמת את סיכוייו למפכ"לות. ברגע הזה שאמרת את הדברים האלה. הרי המסר הוא ברור. כמה שתהיו יותר אלימים, דרך אגב, האלימות הזו היא לא רק בתל אביב.
היא גם בביתר אלית, שאת רואה ששם שישה יסמניקים מקים נער חרדי, ילד חרדי בן 11, אלוהים ישמור. אז איפה החרדי? איפה ההנהגה החרדית? איפה ההנהגה החרדית? רגע, איפה אריה דרעי שרואה שמקים באזרחים שלו ובמצביעים שלו, ואתמול שלפו, אתמול היה וידאו מזעזע ששולפים אבא עם הילדה שלו, לא רואים אותה ממטר. מה זה הדבר הזה? איפה אריה דרעי לרוץ על הדבר הזה? ההנהגה החרדית קשרה את גורלה בגורלו של המושחת, כי היא מושחתת לא פחות. הם לא מייצגים את הציבור החרדי, ש-90% ממנו הוא ציבור טוב, איכותי ושומר חוק. אבל הוא רואה את ההנהגה שלו, ובדיוק זו הדוגמה שהוא מקבל. הוא רואה את ההנהגה שלו, הוא רואה את יעקב ליצמן, זה הדוגמה שלו. יעקב ליצמן זה הדוגמה של הציבור החרדי. אבל יעקב ליצמן רואה אותם חוטפים מכות ומה? הם פוחדים. הוא ממשיך להישאר בממשלה של נתניהו ומה? ואריה דרעי ממשיך לבכות לנתניהו ולהיות האריה לצד נתניהו ומה? לוסי, הם פוחדים מביבי יותר מאשר הם פוחדים מאלוהים, את לא מבינה? הם חרדים מביבי, הם לא חרדים מאלוהים. הם פוחדים ממנו, חס וחלילה הם יאבדו את הכיסא, ואז איך הם יוכלו לחיות? איך הם יוכלו לחלק את הצ'ופרים למעגל המקורב אליהם? איך הם יוכלו לתגמל את המתרפסים בפניהם? יש בכלל יציאה, יוסי, מתוך כל הסבך הזה? זאת אומרת, אפשר לצאת מתוך כל ה... זה נראה שנכנסנו לביצה שהיא ביצה בעצם של חולות תובעניים, שאתה מנסה להוציא את הראש ואתה לא מצליח, ועוד משהו מכניס אותך פנימה. יש בכלל איזושהי פרצה במשהו, או רק, בוא נגיד, התמרדות מתוך הליכוד עצמו שיקום ויגיד די, מספיק, אנחנו לא יכולים להמשיך בצורה הזאת, הליכוד הליברלי, הממלכתי, אם עוד נותר ממנו משהו, כמובן, אני לא מדברת על סר מייקל מכלוף זוהר. דרך אגב, כשבכחול לבן יסכילו להבין מה קורה, כבר לא יעזור רוב של 61, כי בכנסת יהיו 140 חברי כנסת, כי נתניהו כבר סגור עם ה-61 שלו. עד שגנץ ואשכנזי ואלון שוסטר והשאר יתעוררו, זה יהיה מאוחר מדי. עכשיו אתה הלכת לנקודה נכונה. המפתח הוא בליכוד, באנשים כמו אבי דיכטר, וניר ברקת, ועוזי דיין, וגדעון סער, שיחשבו איך הם יסתכלו לילדים ולנכדים שלהם בעיניים. אם הם לא יקומו ויעשו מעשה, לא תצמח ישועה. זו הדרך היחידה, ולחזור להפגנות, הפגנות, הפגנות, הפגנות. המסר הזה מחלחל, הוא מחלחל גם לאסף זמיר. את ראית מה קרה ביום שישי, בערב החג, הוא מתפטר מתפקידו, כי הוא מבין שהמיליה החברתי שלו מתאב אותו. מתאב את זה שהוא משמש כשר, משמש עלי טענה בממשלה של בן אדם, שהוא לא רק מושחת, הוא משחית. הוא משחית, הוא הורס את המדינה מהיסוד. הוא לא חפיפני כמו שחושבים. הוא עושה כאן עבודה יסודית. אין כאן מפכ"ל משטרה ואין פרקליט מדינה, זה לא במקרה. יש כאן מבקר מדינה שהוא שפוט שלו, לא במקרה. זמיר, מה אסף זמיר בכלל ראה שאחרים בעצם כל, לא ראו? קודם כל, טוב הוא עשה. קודם כל, טוב הוא עשה. בזמן שיש לך שני רבי אלופים, רופסים וחסרי עמוד שדרה ופחדנים, את רואה שהוא גילה כאן אומץ לב ציבורי ואמר, אני מחזיר את המפתחות. הבן אדם הזה דואג רק לעתידו הפוליטי והמשפטי, לא אכפת לו משום דבר, הוא לא רואה אף אחד ממטר, בטח לא את גנץ. את יודעת, והילדים אומרים שאולי בגלגול הבא הוא יהיה פרפר. שואלת למה? כי עכשיו הוא גולם. פשוט כאילו לא להאמין, לא להאמין, באמת, כאילו, מה עוד צריך? בן אדם רימה אותך 10 פעמים, לוסי, ואת אומרת, רגע, רגע, אלון שוסטר בא ומספר לנו סיפורים. מה אני רוצה, אבל צריך לדבר עם גרמניה, רגע, צריך לאחל... זה יפה, את רואה בטרדואן. לאחל בהצלחה לשני הצדדים בגרמניה, מה זאת אומרת? זה היה ציוץ מדהים. פשוט ציוץ מדהים, את רואה שהבן אדם לא מחובר לכלום, הוא פשוט לא אוהב ללכת לבית ספר, מה את רוצה? הוא לא הולך לבית ספר. לא, הוא גם טעה, זה לא 30 יום, זה 30 שנה, הוא טעה בכמה, אתה יודע, אבל זה מה שמעסיק אותך בזמן שהם מפוצצים מפגינים ברחובות. איפה גבי אשכנזי בסיפור הזה? אתמול ראיתי רעיון עם גבי אשכנזי, ואני מנסה להבין לאן חותר הבן אדם הזה. זאת אומרת, לאן הוא הולך? הוא הולך לראשות הליכוד, הוא מנסה ליצור את ההנהגה הבאה, הוא מנסה להיות הבן אדם הבא שיתפוס את ההנהגה של המדינה, כי... בוא נלך רגע שנייה לתיאוריה של ההגמוניה וישראל הראשונה והישראל השנייה, כי הוא ישראל השנייה שיכולה אולי להביא איתה את אותם תומכי נתניהו אליו ולקחת אותם. הוא ישראל השנייה לפני 30 שנה, הוא כבר מזמן, לא ישראל השנייה. תשכחי מזה. עכשיו את שואלת לאן הוא הולך? א', אני לא יודע. לא יודע, אני לא נביא. לא יודע, הרשות הליכוד... כי בינתיים נראה שהוא רק לוקח את בני גנץ כאילו לתהום למטה, והוא איכשהו יצא מזה. זה ברור, הערכה שלו לבני גנץ היא בין 0 ל-0, היא כמו הערכה של נתניהו לגנץ, הם לא מעריכים אותו במיל, אבל אני חושב שהיה אתמול, פתטי לראות את גבי אשכנזי, את יודעת, הוא בכל זאת, הוא היה קצין קריזמטי, בניגוד לגנץ.
הוא היה קצין אמיץ, קצין נועז, אי אפשר לבטל אותו. פתאום התורה מניעה ממנו אתמול, תשמעי, אני הפסקתי לסנוע אותו, אני התחלתי לרחם עליו, פשוט מסכן. את רואה רב אלוף, עם כל כך הרבה זכויות, פתאום הוא יושב אצל רינה מצליח. אתה יודע, אני חייבת להגיד לך שאני מאוד מסכימה איתך, שעוד אפשר להגיד שלפחות בתקופות הבחירות, אחד הדוברים הטובים ביותר של כחול לבן זה היה גבי אשכנזי. חד משמעית. אתמול אני ראיתי משהו פשוט... מעורר חמלה. מעורר חמלה. לא רק שהוא מעורר חמלה, גם... לא נעים לצפות בזה, זה לא, זה כאילו, אתה לא מאמין שזה מה שאתה רואה, כי הבן אדם פתאום, שום דבר ממה שהיה בתקופת הבחירות, אתה כבר לא רואה אותו. זה כישרונו של נתניהו, לקחת רב אלוף, הוא עשה את זה כבר עם כמה רבי אלופים קודמים, אני עכשיו לא רוצה לפרט את שמם, לקחת רב אלוף נערץ, רמטכ"ל מצוין, ובסוף לסמרטט אותו, להפוך אותו לכלום ושום דבר. ואת רואה את התהליך הזה, זה מה שעבר גבי אשכנזי בחצי שנה האחרונה, הפך לכלום ושום דבר. ואנשים כאלה לא יכולים להנהיג בסופו של דבר, יש כאן טעות. יש כאן טעות שאומרים שאסור לצאת נגד השליט, נגד המנהיג, לא נכון. כל מי שזכה בשלטון היה מי שקרא תיגר על המנהיג, מי שהתעמת מולו, מי שאמר אני טוב ממך, אני יכול להחליף אותך. כך היה עם בגין, כך היה עם שרון, כך היה עם נתניהו. ככה היה עם ציפי לבני וכך היה עם אהוד ברק, להזכיר. נכון. אבל הם לא מתוך הליכוד, הם לא מתוך הקואליציה שלו. הוא כרגע, הוא שפוט של נתניהו בכל דבר ועניין. אם הוא לא יקום ויוביל חזית נגד נתניהו, הוא לא יהיה ראש ממשלה. אנשים לא מעריכים סמרטוטים, הם בסוף מעריכים מישהו שבא עם אמת, עם כוח והולך עם האמת שלו. כזה היה נתניהו בזמנו אגב, כזה היה נתניהו ב-2009, כזה היה שרון בזמנו, כזה היה בגין בזמנו. הם לא מעריכים כאלה רכיחות שמחכים שמישהו אחר יעשה להם את העבודה ויחסל את המנהיג ואת המלך, ואז הם יבואו על המוכן והתיישבו על הכיסא. זה לא עובד ככה. לפני שאנחנו מסיימים, אתה חושב שאנחנו לפני הידרדרות נוספת? זאת אומרת, מה שראינו אתמול בהפגנות זה רק ההתחלה של ההידרדרות? לא מספיק מה שהיה אתמול? לא מספיק מה שהיה אתמול. לפני חודש וחצי שראינו את ניסו גואטה, אמרנו, זה מזעזע, ושראינו מפקדים שולפים ידיים, שולפים בחורות מתוך איזושהי גדר ככה על סתם ועל פאדי, אמרנו, זה מזעזע. הפעם אנחנו רואים שכנראה יש עוד תחתית לתחתית. לוסי, אם אני הייתי אומר לך את הדברים האלה לפני חצי שנה, היית אומרת לי שאני אדם מזוי, שלא יכול להיות דברים כאלה במדינת ישראל. זה רוח המפקד שמחלחלת למטה. אם יכול להיות יותר גרוע, כן, יכול להיות יותר גרוע. כן, אני חושש שכן. אני חושש שכן. ולכן האנשים הטובים צריכים לצאת מהממשלה הזו אתמול, שלשום, לא מחר. כל שעה שהם נמצאים שם, הם מחזקים אותו. הוא מתחזק בכל יום שעובר. הוא לא נחלש. יש כאן טעות. שאומרים, הוא הולך ונחלש. הוא לא הולך ונחלש, הוא הולך ומתחזק. כי כל יום שהוא נמצא שם, הוא מגביה את חומות שלטונו ומאבא אותם. בסדר, בינתיים הוא מקבל גם רוח גבית מהשתיקה של נפתלי בנט והילד שקד, ומסמוטריץ' שלא מפסיק לצייץ מאתמול, עד כמה שהמשטרה עושה את עבודתה, רק שלפני כמה חודשים המשטרה לא עשתה את עבודתה ביצהר, והמשטרה הייתה חבורה של עבריינים ביצהר, ועכשיו המשטרה עושה את עבודתה מול המפגינים. זאת אומרת, זה הכל עניין של... העיסוק בכל הדברים האלה כבר טוב לו, לא מתעסקים בו. מתעסקים כבר במשטרה, במשטרת תל אביב, במחוז הצפוני, במחוז הדרוני, בירושלים. לא מתעסקים בו בכלל, הוא בסדר, הטיפול שלו בקורונה הוא נפלא, מהטובים בעולם. מנהיגים מכל העולם מתקשרים אליו, לשאול אותו, מה עשית שם, נתניהו? הוא כבר לא עושה. לא? כבר לא מתקשרים. הבנתי, הפסיקו להתקשר. כן, לא יודעת, נראה לי מתקשרים אליי יותר משהו מתקשרים אליו. הוא נתן הוראה, אבל להמציא חיסון. לא יודעת, גם אליי ואליך כנראה התקשרו יותר מה שהם התקשרו אליו. עזוב, חכה, נראה עכשיו, הנה, יש בשורות שבעצם... מצבו של נשיא טראמפ, דרך אגב, משתפר, וכנראה שהוא צפוי להשתחרר מחר. אז זה בכלל עוד... נתניהו מתפלל לשלומו משלשום. לא רק שמתפלל לשלומו משלשום, אני חושב שזה בכלל צפוי לנו עוד איזושהי, אם כבר ספין, אז אם כבר שחריר, אז זה שחריר הולך להיות מאוד מאוד גדול. אם אכן הוא ישתחרר מחר, זה הולך להיות שחריר המאה, לצורך העניין, לקראת הבחירות בארצות הברית, וזה הולך להיות מאוד מאוד מעניין. טוב, יוסי, תמיד מעניין איתך. יום שלישי. מחרתיים. שלישי בשעה 7, יוסי פה עם כל הספינים, ותהיו בטוחים שהולכים להיות מלא ספינים עד יום שלישי. הוא יפרק לכם אותם ויוציא לכם אותם, יוציא את האוויר מתוך כל הבלונים האלה. יוסי, תודה רבה. תודה רבה. כפרה עליך, איזה כיף שחזרת.